2. הנה, זהו, אנחנו בלייב. אנחנו בלייב. זהו, התחלנו. רואים אותנו. מעולה, בוקר טוב, בוקר טוב לכולן. איזו התרגשות. לגמרי. זה לא בוקר טוב, זה צהריים טובים בעצם, ברוכים הבאים לתוכנית האירוח בקבוצה, ביטוי חופשי וגילוי האור הייחודי שבך עם אסתר פומרנס, שלום, שלום, איזו התרגשות. אז ניקח את הדקות הראשונות שלנו, היי צילה, היי אסתר, ניקח את הדקות הראשונות שלנו ונמתין לאנשים שיצטרפו ושיעשו לנו לייקים ושיחממו לנו את הלב, ובינתיים אנחנו נשתף בקבוצות. כן, שנייה אחת. אוקיי, רגע. אז אתם מוזמנים לשלוח לייקים, לעשות סימנים שאתם רואים אותנו, ואנחנו נשתף, נשתף חברים בקבוצות. עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע, עוד רגע. אוקיי, יש עוד מישהו שמצטרף? אני לא מוצאת שאין פה אמרת. זה כנראה מיפוד, אני לא רואה. טוב, הנה, אני רואה שכבר מתחילים להצטרף. מי זה פה? את רואה? אוקיי. אז נחכה עוד שתי דקות. כן, נחכה עוד שתי דקות. לא, זה בקבוצה. לא, היה פחות. נכון, אוקיי. טוב, אז אנחנו נתחיל, ומי שאיתנו, איזה כיף לנו, ומי שלא יוכל לראות ולצפות בשידור הזה בהמשך. נכון. בהמשך הוא יישאר פה. הוא יישאר פה. בדיוק. אז שוב, שתפו חברים, והיום אנחנו נדבר על יצירה וביטוי בדרך הניגודים, אוקיי? זהו מפגש הרוח בקבוצה, והפעם אנחנו מארחים את צילה אקסלרויד, היי בוקר טוב. בוקר טוב. מעצבת תכשיטים. את הקבוצה הזאת למעשה אני פתחתי עם פרוץ הקורונה. אני לא יודעת אם את זוכרת, זו קבוצה יחסית חדשה, אבל המטרה הייתה בעצם להביא ערך לקהילה שלי בנושא של ביטוי חופשי, יצירתי והפצת האור שבאנו לעולם. כי בעצם כולנו הבאנו מתנות לעולם, אוקיי? הנה, הוא ישתף עם קבוצות שבחרת לעבור לשידור חי, שיתוף. סליחה, הנה, עכשיו אני יכולה לשתף, אז בדקה אחת. סלחו לי, סלחו לי, סלחו לי, איזה כיף, איזה כיף. יש לנו קבוצות. טוב, אז זה מאוד אותנטי, אז אני מרשה לעצמי באמת גם להתנהג כך ולהיות בביטוי מלא. אז אני בעצם אסתר פומרנץ, מי שטרם מכיר אותי, אומנית, יוצרת, מובילה לביטוי חופשי ושחרור חסימות הלב באמצעות יצירה אינטואיטיבית. אני מפתחת שיטת לצייר את השינוי, אני מנחה סדנאות לצמיחה והתפתחות, אני מרצה, מטפלת פסיכוקריאטיבית, ואני מערכת בקבוצה שלי נשים יצירתיות, ייחודיות בתחומן,
ואני שמחה להעניק ערך לקהילה שלי בדרך הזאת. אז מה זה בעצם להיות יצירתי? להיות יצירתי זה קודם כל לנסות. לנסות, להעז, לא לפחד לטעות. את יודעת, יש כאלה שאומרים, אם אני סוגרת את הדלת לטעות, גם האמת נשארת בחוץ. להפך, מטעויות נולדים פתרונות יצירתיים. בדיוק. אז לא לפחד לטעות, לאלתר, להמציא, לדמיין, ומה הכי חשוב? ליהנות מהדרך. ליהנות מהדרך. אז האורחת שלנו היום היא אישה יצירתית, ושמה צילה אקסלרוד, וגם צילה וגם אני, יש לנו מין המשותף, אנחנו שתינו אוהבות לעטוף את עצמנו בצבעוניות, ובצבעים ובצורות, אז שלום לך צילה. שלום. ואני שמחה שאת איתנו, ואני בטוחה שהמפגש הזה הולך להיות מרתק. אני בטוחה, יש לי הרגשה כזאת, ודאית, אז שנתחיל. יאללה נתחיל. יאללה. אז ספרי למאזינים שלנו בבקשה, מי את צילה אקסלרוד? נשמח להכיר אותך. בכיף. הבמה שלך. הבמה שלי. אז קודם כל באמת, תודה לכל מי שצופה בנו, ובעיקר תודה לך אסתר שאת מערכת אותי. יש לי פה הזדמנות להציג את עצמי ולחשוף כמה דברים בצורה אחרת. להיות בביטוי לגמרי, וגם זאת יצירתיות. אז אני אתחיל מפרט קטן ומאוד משמעותי בחיי. לפני כמה ימים, ממש ביום שישי האחרון, חגגתי 60. הגעתי לגיל 60. כן, וזה אירוע בהחלט מכונן. אני חושבת שגיל 60 זה באמת גיל מופלא, וזה באמת אולי גיל לתת דרור למי שאת, למי שאני, ואומרים שזה הגיל, ואני רק התחלתי, אבל אני מרגישה שזה באמת הגיל, שאתה יכול לאפשר לעצמך לעשות מלא דברים שאולי בעבר פחות יכולת, היית מוגבל מהמציאות של החיים, אז אני הולכת לפרוח בעשור הזה. אז זה דבר ראשון. אז עוד כמה דברים על עצמי, אז אתם יודעים כבר שאני בת 60. הנה אומרים לך, נופר אומרת לך מזל טוב, ומקסימות, איזה כיף, איזה כיף. תשתפו, ביי. אז אני נולדתי ברומניה ובבוקרשט, ועליתי לארץ ב-1970, הייתי בת 9. החיבור היה מיידי עם המקום הזה, אני לא רואה את עצמי חיה בשום מקום אחר. ואני נשואה ליוסי כבר 37 שנים, ויש לנו שלושה בנים בוגרים, אסף, איתי ועומר, שהם בנים מדהימים ומקסימים, והם כולם בזוגיות טובה, ואני מרגישה נחת והנאה מהחלק המשפחתי שהגשמתי לעצמנו לגמרי. אז זה ככה בקטע האישי. בקטע המקצועי, אז אני עוסקת כבר בשנים האחרונות באמת בעיצוב תכשיטים, והתאהבתי והתחברתי בצורה ממש מאוד חזקה לכל הנושא של אבני חן חצי יקרות. אז אני מעצבת תכשיטים ייחודיים, אתם תכף תראו כמה דוגמאות ואני אסביר על מה זה הביטוי, מה זה הניגודיות, ועוד כמה דברים. אני גם מעצבת ומתקנת תכשיטים שזקוקים לאיזשהו רענון וריפוי שנמצאים במגירות עמוק. אני גם מעבירה סדנאות לעיצוב תכשיטים, וגם יש לי הרצאה שאני מעבירה, שהיא נקראת תכשיט זו אמירה, וכבר מפה אתם מבינים הרבה דברים, אז אלה הדברים שאני עושה. מדהים, כבר התחלה טובה. היצר הסקרנות שלי מתחיל לפעול. אוקיי. אני קראתי אותך צילה בתור מעצבת תכשיטים. אני רוצה לשאול אותך, את תמיד עסקת בתחום הזה, או שתמיד הייתה לך משיכה עוד מהילדות לתחום הזה, או שמה? משיכה מהילדות זה בוודאות. כן? בוודאות. קודם כל, ספגתי את כל האהבה ליצירתיות מאבא שלי, זכרונו לברכה. הוא היה עושה כל מיני דברים, בתים מגפרורים, וכל מיני פיסולים מעץ, וכל מיני דברים שמצאנו בטיולים שהיינו טיילים ביערות.
אז הסבלנות והיצירתיות וכל הדבר הזה, זה באמת אבא שלי היקר. אבל אז בתור ילדה אהבתי כל מה שקשור ליצירה, ואני גם זוכרת איזושהי תקופה, אני חושבת הייתי חיילת, שגם קצת ככה עסקתי בעיצוב תכשיטים, לא זוכרת מה עשיתי לעצמי, וזה היה נורא כיף. זה קרה, וזה נשאר שם. אבל עיקר העיסוק שלי בכל השנים, כבר מהתיכון, זה אדריכלות. וואו, כן. אבא שלי היה מהנדס בניין, והוא עסק בפועל בניהול פרויקטים, חופשות בקיץ, זה היה לבלות איתו באתרי בנייה, וזו הייתה חוויה יוצאת דופן. אז כן, לגמרי. ואז שהגעתי לתיכון, בדיוק פתחו מגמת אדריכלות, והצטרפתי אליה, אחרי הצבא למדתי אדריכלות, ועבדתי כמה שנים במשרדים, אבל מהר מאוד הבנתי שאני דווקא רוצה לעסוק בהוראה, ולמדתי הוראה, ולימדתי אדריכלות בתיכון במשך שני עשורים, את כל מקצועות האדריכלות, אם מישהו מהצופים שלנו יודע מה זה אדריכלות, אז יודע שיש לזה הרבה תחומי דעת. אני אוהבת ללמוד, אז למדתי גם תולדות האומנות, ואז גם הוספתי את זה למה שאני מלמדת בתיכון, תולדות האומנות של המאה ה-19 והמאה ה-20, ואלה, בשני הדברים האלה, את ההוראה הזאת עשיתי במשך שני עשורים, בתיכון, בהנאה רבה, אבל בגיל 50 החלטתי שאני רוצה לפתוח דף חדש, ופרשתי, ולמדתי שנתיים תכשיטנות. וואו. כן, וזו הייתה באמת חוויה אדירה, וכמו שאני אומרת שאני אוהבת ללמוד, אז אני חייבת להשאיר את עצמי, אני לא נשארת ככה, אני צריכה להגדיל את היריעה, ואז למדתי תולדות האופנה, וואו. ולמדתי קורס של סטיילינג אישי, ואני מתחילה לחבר את הדברים, אושר צרוף. אושר ואושר. איזו דרך, צילה, מהוראה לאופנה ויצירה בכלל, שנפטר אותך כל הדרך. אני נהנית לגלות אותך עוד ועוד, את יודעת? זה מסקרן וממשיך להיות כזה. אז ספרי לי בבקשה, איך בעצם את עובדת? עם איזה חומרים את משתמשת? מאיפה את שואלת את ההשראה? תכניסי אותי יותר לעומק. זהו, ניכנס מה שנקרא לתכלס. אז האמת היא שאני עובדת בצורה מאוד אינטואיטיבית. זה מגיע מהבטן, עמוק בפנים. אני לא יודעת להסביר לעצמי. והאמת היא ש... גם לא הבנתי מה אני עושה בהתחלה, עשיתי את מה שאני רואה את הדברים, איך אני רואה את הדברים, והתברר לי אחרי פרק זמן מסוים שאני מביאה קודם כל את כל הידע שיש לי, מעולם האדריכלות, מעולם האומנות, זה המון עולם עשיר מאוד של מושגים, של חומרים, של צבעים, של צורות, של קומפוזיציות, של איזונים, זה עולם מדהים. ואני סופקת אותו, כמו שאני מספרת, למעשה מגיל אפס, כי ההורים שלי אהבו מאוד אומנות, והם לימדו אותי לאהוב אומנות, ולהעריך אומנות, ולדעת, להבין מה אני אוהבת, ומה מבחינת האומנות מדבר אליי, כי אומנות זה באמת מושג מאוד רחב. אז מסתבר שהרבה מאוד מהשראה, אני קודם כל מביאה מעולם האדריכלות. מבחינת החומרים, עיקר החומרים שלי, זה אבני חן חצי יקרות. אבל כשאנחנו מדברים על ניגודים, וזה באמת, זה מדבר אליי מאוד. כאחד המושגים, אחד הדברים המדהימים שגיליתי באדריכלות, זה ניגודים. זה שילוב של חומרים מנוגדים, של צורות מנוגדות, וביחד הם יוצרים משהו שלם. איזושהי קומפוזיציה מאוזנת, שמדברת בשפה מאוד ברורה, בשפה מאוד מעניינת, וזה מה שאני אוהבת. אני אוהבת את טוויסטים, את הדברים המעניינים, את ה... ליצור משהו שיש לו היגיון, שיש לו לוגיקה, ומצד שני, לעשות לו איזשהו טוויסט בעלילה. אני רוצה רק לפתוח סוגריים, אצלך מוח ימין ושמאל עובדים בהרמוניה, זה האיזון. זה האיזון. זה האיזון, זה בדיוק זה. כן. אז כמו שאני באתי מתחום הרוקחות, והלכתי לתחום האומנות, וזה בעצם, זה הסוד. זה הסוד, תמשיך. כן, אז למעשה אני לוקחת חומרים מנוגדים, אם זה אבן ומתכת. אני לוקחת צורות מנוגדות אחת לשנייה,
ומשלבת אותם, אני לוקחת צבעים שעובדים ביחד, גדלים, ומכל הדבר הזה אני יוצרת איזושהי קומפוזיציה, אבל כמובן השראה אני מקבלת אותה גם מהחומרים עצמם, פתאום צץ איזשהו רעיון, מכל דבר יפה שאני רואה, אבל ברור לי שהבסיס זה, זה מה שאני באמת גדלתי עליו, שזה האדריכלות. השראה נוספת שאני ממליצה לכולם פשוט לפתוח את האינטרנט ולחפש, אישה מדהימה, אייריס אפל, היא כבר לא ילדה, היא בת 99, היא מדהימה. ילדה, רק ילדה יכולה להעיז להופיע אותה. לגמרי, נכון. אחד המשפטים שהיא אומרת זה, כשהיינו ילדות, היינו לוקחות את הבגדים של האימא ומתחילת למדוד, למה להפסיק? זה משפט מדהים שהיא אומרת. אז אייריס אפל היא פשניסטה, הייתה מעצבת טקסטיל, היה לה מפעל של איזה 7 עשורים, יש לה סיי מאוד גדול בעולם האופנה ובעולם עיצוב הפנים ובעולם הטקסטיל, ושני משפטים שאני רוצה רק לשתף אתכם, כי יש לה המון משפטים שהיא אומרת, יש את המשפט שאותי מלווה מעולם האדריכלות, less is more, ואני מאוד מתחברת אליו מבחינה עיצובית, אבל היא בדיוק ההפך, היא אומרת more is more and less is more. כן, היא אישה מאוד צבעונית, היא אישה שמתקשטת מבחינת הבגדים, היא גם רק בעשור האחרון, אפילו פחות, יש לה חוזים להצטלם כדוגמנית ידועה בזה. כן, אז היא מצטלמת בבגדים ובהופעות ססגונית. מאוד, מאוד. אבל זה יושב עליה בול, זה פשוט מדהים לראות את זה, זה האישיות שלה, אם אנחנו מדברים על הביטוי באישיות, היא באמת מבטאת האישיות הצבעונית שלה. ומשפט נוסף מדהים שהיא אומרת, when you don't dress like everyone else, you don't have to think like everyone else. וזה מדהים, וזה באמת אישה ייחודית, שאני באמת עוקבת אחריה כבר פרק זמן, והיא נותנת לי גם כן המון השראה. וואו, מקסים, אני מרותקת, את מסקרנת אותי, אני רוצה כבר לבקר אצלך בסטודיו ולראות... ולראות את הדברים ואת כל העושר שאת פה מקרינה. צילה, אני באמת פגשתי לא מעט מעצבות תכשיטים, באמת ייחודיות בתחומן, מוכשרות, יצירתיות, אבל אני תמיד אוהבת לדעת מה מייחד אותך, מה מייחד את העבודות שלך, אותך, את הגישה שלך לדברים. את יכולה בבקשה להעיר את עיניי? אני אעיר אותו בשמחה. תודה. כאילו, אחד הדברים שבאמת, זה החיבור שלי לאסתטיקה, שעוד פעם התחנכתי עליו, והאהבה שלי לחפש דברים וליצור דברים שהם מקוריים, שהם לא תמיד בנאליים, אבל יש להם כן איזושהי שפה מאוד ברורה שמדברת, אבל אני אוהבת ליצור איזשהו טוויסט, אני מאוד אוהבת אופנה, אני אוהבת דווקא כשאני מסתכלת בפינטרס לראות את הנשים שלבושות בצורה קלאסית, בעיניי זה מרשים, ודווקא לאותם נשים לעצב איזשהו משהו, כי הנשים האלה יודעות בדיוק מיהן, מה הן משדרות, ולהן, לנשים האלה, אני מעצבת תכשיט שהוא ייחודי, שיש לו איזשהו טוויסט מעניין, הרבה פעמים גם בעיצוב הבגד שהן לובשות, שהוא קלאסי לחלוטין, יכול להיות איזשהו טוויסט, איזשהו סיבוב בבד, איזשהו משהו שיוצר ומקפיץ את העין ונותן פוקוס אחר. אז אני מחפשת את האישה הזאת המדהימה, הקלאסית, שמחפשת משהו מעניין. אז התכשיטים שלי הם... בעיניי, לפעמים קצת... האמת שאני מסתכלת עליהם, אני אומרת זה צילה. אני לא יודעת להגיד את זה במילים, לכן ביקשתי ממך לבטא את הייחודיות הזאת. מקווה שהצלחתי. יש לך את האמירה שלך, בהחלט, לדעתי, כן. כן. עוד איזו שאלה שעונה לי, את עובדת באיזה ליין, או יש לך מוצרים... שכל תכשיט הוא one piece, או ליין של תכשיטים, מה דרך העבודה שלך? בגדול, דרך העבודה שלי, זה לא ממוסחר. אין לי ליין של תכשיטים.
זאת אומרת, רוב התכשיטים שלי הם one piece. אבל כמובן שאם יש ביקוש למשהו מסוים, אז אני מוצאת כמובן חומרי גלם, אז כמובן שאני יכולה לחזור על זה עוד מספר פעמים בודדות, אבל ברמה העקרונית, כל תכשיט שלי, one piece, one of a kind, וזאת האמנות שלי, זאת היצירה שלי, זה מה שאני אוהבת לעשות, זה מה שמעניין אותי, אם אני אתחיל לחזור על עצמי בצורה ממוסחרת, אני מאבדת את כל מה שאומנותי בעיניי. אוקיי. זאת אני. מעולה, מקסים, ממש מעניין. אני רואה בהחלט, את יודעת, אני רואה בהחלט שאת נותנת מקום לביטוי שלך האישי, ודרך התכשיט, כן, הדרך היצירה, ואת מאפשרת למי שעונדת אותו להיות בנוכחות ובביטוי שלה, שזה מקסים בעיניי, איזה יופי. את גם עושה את זה, מייצרת את זה, ומאפשרת לאחרים לעשות את ה... להיות בביטוי שלהם, באמצעות התכשיט שאת מתאימה להם, או שהן מתאימות לעצמן, ואין מקסים מזה. כי זה אחרת כשאישה עונדת משהו שהולם או בהלימה לאופי שלה, זה אחרת שהיא קונה משהו וזה מונח ואין לה שום משיכה לענוד את התכשיט. וגם לא חיבור, זאת אומרת, מסתכלים על התכשיט, מסתכלים על האישה, ולא רואים שום קשר. אז באמת מסקרן אותי לדעת, רציתי קודם לשאול אותך, כן, מה דוחף אותך ליצור? מה הלמה שלך? למה את מתיישבת ועושה? מה דוחף אותך? אני יודעת שבתור אומנית, פתאום יש לי איזה מין דחף כזה, ואז אני גם לא מסבירה את זה כל כך לעצמי, אבל אחר כך אני מבינה אולי. מה מניע אותך לעשות את מה שאת עושה? קודם כל, ככה זה אומנים. יש להם פתאום איזה דחף, נכנסים לסטודיו, ומה שנקרא ברבק, עובדים יום שלם ולא יוצאים משם. וזה באמת, כי איך שאומרים, שורה עליי המוזה היום, ואז זה יקרה. זאת אומרת, זה לא יקרה. אם אני אכריח את עצמי, זה יהיה מאוד קשה. לא, זה לא משהו של בלוז. לא, הוא לא בלוז. כאילו, אומרים לי כל מיני הדרכות וייעוצים שאני עושה להכניס דברים ללוז. וואו, זה נורא קשה כשאתה אומן. זה בלתי אפשרי. כי אומן קשה לשים אותו במסגרת. בדיוק. חושב מחוץ למסגרת. בדיוק. אז קודם כל, יש לי סטודיו מקסים. הוא מואר, יש לו חלון ענק, וקישטתי אותו וריאתי אותו בצורה ש... נוחה לי וכיף לי לשבת שם. אז קודם כל, איך שאני נכנסת לחדר הזה שהוא לא גדול, אבל הוא פשוט ישר קודם כל מרחיב לי את הלב. אז זה דבר ראשון. מה עוד מניע אותי? זה באמת, קודם כל, זה כיף לשבת, להיכנס לחדר, ולהתחיל לחפש איזה חומרי גלם יש לי, להתחיל לעשות בלגן מה שנקרא בחדר, כי ככה זה אומן, לא יעזור כלום, ולהתחיל להוציא ולהתחיל לחשוב על חיבורים חדשים, ולהתחיל מה שנקרא לשחק עם החומרי גלם. את יודעת מה שאני אוהבת ביצירה? שלא תמיד, אני מבחינתי זה אף פעם, אבל לא תמיד אני נזהרת, יודעים מה אנחנו הולכות לעשות. נכון. לא תמיד יודעים מה תהיה התוצאה. נכון. וזה לא... מפריע להתחיל לעשות. נכון. זה בדיוק כמו הילדה שבאה לו שרוצה לשחק ולהתחיל לעשות משהו. ולאט לאט היצירה אומרת לנו, או מבחינתי הציור, נכון, מה הוא מבקש, נכון. ומה הוא מבקש, ואז אני עושה את זה. נכון. וזה כל כך מתאים למה שאת אומרת, אני כל כך מזהה עם זה, ומדהים. לגמרי, האמת היא שפיקאסו אמר, אני מתחיל עם רעיון, ובסוף נוצר משהו אחר. וזה קורה לי כל כך הרבה פעמים, למשל כשאני מגיעה לחנות שאני עובדת איתה כבר 7 שנים, ואני גם שם אני נכנסת, הלב מתרחב, ואני רואה דברים ואני לוקחת, ואני אומרת אוקיי, את זה אני אחבר עם זה, ואת זה אני אחבר עם זה, ואני מגיעה הביתה, ואני הופכת את זה לגמרי ב-180 מעלות, כי ככה זה, אי אפשר להסביר את זה, אבל זה ככה זה, זה באמת כמו שאת אמרת, זה החומרי גלם שלנו, אצלך זה הצבעים והנייר, אצלי זה, הם מדברים אלינו. והם פתאום משדרים לנו מה הם רוצים להיות, וככה זה פשוט נולד, אז אני באמת, זאת שפה,
ובשפה שאני הצבתי עם התכשיטים שלי, באמת שפה עם עוצמה ונוכחות, ותכף אני אראה לכם כמה דוגמאות. אולי, יודעת מה, אולי זה הזמן להראות לצופות. יאללה, לצופים, בואו נראה כמה דוגמאות. אז אני מקווה, אני אשוויץ, אני מקווה שמשם אתם רואות, התכשיט הזה, שהוא למעשה חצי חצי, רגע, נעלם לי המסך שמה, כן, התכשיט הזה שהוא חצי חצי, אני אוציא אותו אולי רגע מפה כדי שתוכלו לראות, אתם רואים שבצד הזה יש לי, זה למעשה קורלים, ובצד הזה אבן טוף, לבה, אז קודם כל, זה משהו עם נוכחות, עם עוצמה, שמי שתענוד אותו, היא צריכה באמת להתאים לאופי של השרשרת הזאת. נכונה להדגים. כן, את יכולה לענוד אם את רוצה. אני אתן עוד דוגמה מהסגנון הזה. זה יראו את זה יותר טוב כאן, אני מקווה. על אותו עיקרון, רגע, במצלמה, הנה. שצד אחד יש לי את האבנים השחורות, ובצד השני הטורקיז, עשיתי דוגמה כזאת ש... כן, טיפה תורידי את זה כאן, שזה יהיה טיפה יותר. אוקיי, רואים. אז כמו שאתם רואים, שילוב של שני צדדים שהם מאוד מנוגדים מבחינת הצורות, גם מבחינת המרקם, אז זה יוצר משהו שהוא אחר, משהו שהוא... רגע, סליחה, אני צריכה למצוא את המצלמה. אני מדגמנת. את מדגמנת. בין לבין. כן. למשל, אחד הדברים שאני אוהבת כשאני מתעלת בעולם, שסוף סוף יאפשרו לנו, זה להגיע לשווקים. באחד השווקים בהולנד, מצאתי את הכדורים האלה, אני מקווה שאתם יכולים לראות, זה כדורים שעשויים מגומי ממוחזר באפריקה, נשים אפריקאיות עושות את זה באיזושהי צורה, ואני הלכתי ושילבתי את זה עם אבן הלבה, ויצרתי משהו, זאת פעם, אני יוצרת פה ניגודים, לקחתי חומר מלאכותי מגומי, ושילבתי אותו עם אבן אמיתית. וואו, איזה מדהים, איזה רעיון יפה. דוגמה נוספת של ניגודיות, זה יהיה בשרשרת הזאת, שכאן למעשה לקחתי, דיסקיות מעץ, ביניהם אבני חן צבעוניות וכאן אבן, ועשיתי כאן איזשהו משחק של מישורים, ובהרצאה שלי לדוגמה שאני מעבירה, אני מראה איזשהו בית ספר תיכון שממש דומה ומדבר את השרשרת הזאת, וככה אתם יכולים לראות, אז כמו שאתם רואים בדוגמאות שאני מראה, אני משלבת גדלים, אני משלבת מרקמים, אני משלבת צורות, גם כאן אתם יכולים לראות גדלים שונים שיוצרים משהו שלם, אז, וכל אחת היא ייחודית בפני עצמה, וכל אחת מדברת בשפה קצת שונה, וזה המיוחד, זה המיוחד, כי כל אחת היא באמת יצירה בפני עצמה. נפלא, צילה, אנחנו בשידור כעת, ואני שואלת אותך, אם יש משהו שהיית רוצה לומר לנשים פה, שצופות בנו, סיפרו לי אם יש גברים, יכול להיות שגם, יש לך איזה מסר עבור נשים, בהחלט. תכשיטים קודם כל זה מסר, בואו נתחיל מזה, אתם בחרתם תכשיט, בחרתם לענוד אותו, אתם מעבירות מסר, אתם מספרות באמצעותו סיפור, את זה תזכרו, והסיפור שאתם מספרות הוא בלי מילים, הוא רק אתם, הנוכחות שלכם, אין צורך. ויש משפט נורא יפה שמצאתי אותו בפינטרסט, אתה לעולם לא מכיר אישה עד שלא ראית את התכשיטים שלה. ואני חושבת שזה משפט ענק, ותחשבו על זה, אני חושבת שזה באמת משפט מדהים. אז זה דבר אחד. דבר שני, אל תירתו מלענות תכשיט, כי הוא תמיד מוסיף למראה שלכם. תמיד. הוא ישלים את המראה שלכם, הוא ישדרג את המראה שלכם, ובייחוד היום אנחנו בעידן הזום, שימו לב, רואים רק איזשהו ריבוע קטן, תוספת של צבע היא מאוד מאוד משמעותית וחיונית, גם להרגשה שלנו, גם למסר וגם לנראות. תכשיט... צבע זה תדר. צבע זה תדר, לגמרי. רוטט לנו כל הזמן. לגמרי. תכשיט נותן גם כוח,
ומחזק את הביטחון העצמי שלנו, מחזק את הנוכחות שלנו, מחזק את מה שאנחנו רוצים להגיד עם מי שאנחנו נפגשים. תכשיטו גם זיכרון חי, אני יוציא כאן מתחת, יש לי זיכרון חי. אם אתם רואות, יש לי כאן מדליון עתיק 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 שהיה של סבתא שלי, והוא לא יורד לי מהצוואר. אז גם זה מאוד משמעותי לנו כבני אדם, אנחנו מעבירים את זה לגמרי, ויש תכשיטים שעוברים מדור לדור. ואל תפחדו, כן, כמסר אחרון, זה לעשות כל מיני דברים מנוגדים, לשלב גם בבגדים שלכם דברים מנוגדים, ואז להוסיף איזשהו תכשיט, שהוא נראה כאילו מנוגד אולי במבט הראשון, אבל אם אתם תעדו אותו, אז אתם תראו שהדבר הזה יוצר משהו שלם, יוצר משהו מעניין, יוצר משהו אחר, והוא מבטא את מי שאתם. וזה הכי חשוב. אז הגענו לסיום הפגישה, וכאן אני אסכם ואומר כמה מילים. ביטוי חופשי אישי ורגשי, יכול להיות דרך לבוש, יכול להיות דרך תרשית, יכול להיות דרך באמצעות ציור, כתיבה, דרך קול, דרך ריקוד, דרך בישול, דרך אפייה, וכל דרך שאלה דווקא מילולית, נכון? לגמרי. דיברנו על זה. לגמרי. אז היום אנחנו שוחחנו על תרשית, כאמירה, כהבעה אישית, אז אני לפחות, אני בטוחה שגם אתן, ומי שלא צפה בנו ויצפה בנו בהמשך, אני בטוחה שאתם תהנו, תקבלו ערך. אני נהניתי מכל רגע, ואני מודה לך צילה שהסכמת לבוא להתארח, והבאת את עצמך להיות בביטוי מלא בקבוצה, ותודה לכם, קבוצה נהדרת ומקסימה על ההקשבה, ואני אמשיך לתת לכם ערך, ותשמעו ממני בקרוב. אז גם לך, שוב תודה אסתר, נהניתי מאוד, התרגשתי מאוד, אולי הרגשתם, אולי לא, אני מאוד התרגשתי להיות כאן. בשמחה, אני שמחה לארח, לתת ערך לקבוצה שלי, וגם לנשות מקצוע. לגמרי, לגמרי, אז אני מקווה שגם לקחתם טיפ אחד או שניים, וצאו לדרך. יום נפלא. יום נפלא. ביי ביי, להתראות. שתפו חברים, שתפו.